היי אוש, כאן מיכאל, הידוע לכם גם בתור מלכת הדרג ג'ואנה רס. בימים האחרונים התעוררו בישראל כל מיני קולות נגד שעת סיפור בדרג. עכשיו אני רוצה להסביר מה זו שעת סיפור בדרג, לפחות כשאני עושה אותה. אני מגיע בלוק מסוים, לאירוע מסוים שנסגר מול איזשהו גוף, למשל עירייה מסוימת, שאומרת לי להגיע בדרג בעיני הילדים בתחפושת, ולהקריא להם סיפור. אני מגיע כמו כל מפעיל או מפעילה אחרים, יושב, אומר שלום לילדים, מדבר איתם, עושה איתם צחוקים, ומקריא להם סיפור. בתור פרפורמר של דרג, כשאני מגיע לשעת סיפור, לי אין שום כוונה להשפיע על הדעות של הילדים, על השקפת העולם שלהם, על המגדר שלהם, על המיניות שלהם. אני בסך הכל בא לעשות שמח. כשאני נכנס לחדר, כל הילדים שמחים, מחייכים, שואלים שאלות, אומרים להורים שלהם, אמא, יור, איזו נסיכה מגניבה מארץ האגדות. לא הם ולא ההורים אומרים לעצמם, מה זה הגבר הזה שלבוש בסמלה ומנסה לפתות אותי? שאגב, זאת ממש לא הכוונה שלי בדרג. דרג עבורי זאת אומנות, זה ביטוי עצמי, ואני לא בא להשפיע על הילדים, להשפיע על השקפת העולם שלהם, להגיד להם, אתם צריכים להיות הומואים. זה ממש לא ככה. ודווקא שתדעו, ילדים הם הכי קנבס חלק, הם מקבלים את כולם כמו שהם, אין להם טיפה של שנאה, יש להם הכי הרבה קבלה, הכי הרבה סובלנות. ודווקא חינוך והצורה שבה החברה מתנהלת, אלה דברים שמשפיעים על הדעות ועל השקפת העולם של הילדים כשהם גדלים. אז אני חושב שהשאלה לא צריכה להיות למה הורים מביאים את הילדים שלהם לאירועים סגורים מראש על מנת שהילדים שלהם ייהנו. השאלה צריכה להיות, מה זה עניינכם? אתם לא מעוניינים בזה? אל תיקחו לשם את הילדים שלכם. זה לא שאני הולך בדרג באמצע הרחוב בבגד גוף, תופס ילד ואומר לו, אתה רוצה שאני אקרא לך את הביצה שהתחפשה? לא, זה לא ככה. הכל מוצג מראש, ההורים בוחרים לבוא עם הילדים שלהם, ההורים נהנים, הילדים נהנים, כולם נהנים. תשאלו את עצמכם, מה מפריע לכם שאדם בוגר מתלבש בצורה מסוימת, בא לעשות שמח, בא לעשות פאן, בא להביא גלם, בא להביא קרקס. ועזבו את איך שאני נראית בדרג, שאין לזה שום קשר לאיך שנשים נראות. מה מפריע לכם בזה? זה לא בשבילכם? יש לכם את הבחירה פשוט לא להגיע. מה אכפת לכם שהורים אחרים בוחרים כן לעשות את זה? באמת שבעיניי אין שום הבדל בין זה שאני אקריא סיפור לילדים, לבין זה שיובל המבולבל יבוא ויעשה להם הפעלה. כל התוכן שלי מאושר מראש על ידי כל אירוע או ארגון שמביא אותי להקריא סיפור לילדים. אין שם שום תוכן שהוא בעייתי או לא בוגר או לא מונגש לילדים. אני חושב על זה הרבה מראש. חשבתי על זה גם מראש לפני שעשיתי את זה בפעם הראשונה. התייעצתי עם אנשים אחרים שעושים את זה. אני יושב ומקריא סיפור. למה זה כל כך מפריע לכם? בקיצור, אם משהו לא בשבילכם, פשוט אל תשתפו איתו פעולה. זה כזה פשוט. אז חבר'ה, נתראה בשעת הסיפור הבאה.